שמי יוסף לזרובסקי, אני בן 77. ניצול חברון, תרפ"ט, הייתי אז בן 5 ומשהו. בפרעות נהרגו אבי זכרונו לברכה בצלאל, אחותי בת 4 דבורה, סבי רבי אהרון לייב גוטלבסקי שבא להתארח אצלנו מהרצליה, ודודי בחור ישיבה, ישיבת סלובודקה, בן 16, ישראל לזרובסקי. איפה נולדת? כן, נולדתי בירושלים, בשנת 1923, ומשם הגענו להרצליה, או מהרצליה לחברון. בחברון אבי ניהל מלון ופנסיון לבחורי הישיבה, מאחר וגם כל משפחתו היו יוצאי ישיבות או תלמידי חכמים ורבנים, הן בארץ והן בחוץ לארץ, וכל חייו, כל הווייתו היה לחיות במקום בו יוכל למלא את שאיפתיו הרוחניות, וכך היה. באיזה שנה הגיעה המשפחה לחברון? חברון הגיעה בשנת 1927, והוריו של אבי גם כן הביא אותם לחברון כשעלו לארץ מרוסיה. אחיו, שני אחיו, למדו בישיבת סלובודקה בחברון. אחד מהם נרצח, האחר הפך לרב ישיבת קליבלנד באמריקה לאחר שנים רבות. בחברון גרנו בבטונות בחטף. מה שאני כן זוכר זה את מבע העיניים של אבי בהסתכלו עליי ועל שתי אחיותיי, הרצינות שבהם. אולי היום אני מפרש את זה כאילו נד בראשו, מה מחכה להם, איך אגן עליהם, איך משהו כזה, הצער, אולי החמלה שהיה בהסתכלו עלינו, והשקט, הדיבורים ולחש, זה זכור לי. ואחר כך כמובן ההליכה בלילה עם סירים לביתו של סלונים. לא מרחק רב, אני לא זוכר בדיוק כמה, אבל אותו רחוב. כן, אני לא זוכר כמה, אבל אני זוכר את ההליכה שהתעטפנו, דיברנו בלחש, לא הבנתי בדיוק למה, אבל הרגשתי את המתח באוויר, אבל חששתי אפילו לשאול מה ולמה, זה מה היה. ואחר כך נדחסנו שם באחד החדרים בביתו של סלונים, אחרי שהנחנו את כל הסירים שלנו עם האוכל, עם הצ'ולן, מרק והגפילטה פיש במטבח, התכנסנו באחד החדרים, ושם היינו חמישה מהמשפחה, סבי, אבי, אמי, שלושת הילדים, ודודי, בחור ישיבה בן 16.
יחד עם עוד כמה, אולי עוד 20 איש באותו חדר. עוד ילדים ועוד סטורט שלו? היו כמה ילדים, כן, ודאי. הכרתי אותם, חלקם שיחקתי. שמות אני לא זוכר. זה היה ביום שישי. בשבת הזיכרונות שלי הם, אם לא לקחת בחשבון את חלק מהסיפורים ששמעתי במשך השנים והם מתלבשים על הזיכרונות, אם לנפות את כל הדברים האלה ולא לספר איזה סיפורים מתוך דברים ששומעים אחר כך מכל מיני אנשים שהיו עדים לאירועים והיו מבוגרים ממני, אני אספר לך רק על אותם לא תרחישים, אבל תמונות שנחרטו בזיכרוני, אותו השקט שלפני הסערה, אותם האנשים שהציצו דרך החלונות וראו את הערבים מנסים להיכנס ולשבור את הדלתות, אותם הצעקות מחדרים אחרים, ואותה הזזת הרעיתים לכיוון החדר, לכיוון דלת החדר בו היינו. היו בחדר שתי מיטות גדולות וכמה ארונות שאותם הזיזו לכיוון הדלת, ואז הצעקות של ערבים מצד אחד, אדבח אל יהוד, אללה אכבר, ומצד שני שמע ישראל. ואז אני זוכר פרצוף של ערבי שחום, שפה מנקי, בפיו סכין גדולה, בידו גרזן שאיתה הוא היכה במשקוף הדלת עד שנפרצה, פניו מזרות אימה, הוציא את הסכין מפי, ואללה אכבר, ואחר כך אדבחו אל יהוד. את כל הדברים האלה אני הבנתי אז הערבית הזו, וסבי מנסה להחזיק בידי, או רואה שזה מסוכן, מנסה לדחוף אותי הצידה וצועק בקול שמע ישראל. סלח. ואז אני זוכר את הערבי ולידו עוד אחד שהגרזן נחת על הצוואר של סבא שלי, ואז אני זוכר צעקות, יללות בעברית ובערבית, ופתאום אני נפלתי לקרקע, נחבטתי, וכנראה שנעלמתי דום או הלם כזה, משום שמה שאני זוכר, אני עוד זוכר לפני זה, בצד את אמי יושבת ואחותי הקטנה בזרועותיה, והיא
ערבים מתקרבים לעברה, ואז אני נופל, וכעבור זמן שאינני יכול להעריך אותו, מישהו הרים אותי והייתי כולי מכוסה דם. מעליי היה בחור ישיבה חתכו אותו לחתיכות, וגרזן היה על כל צווארו כמעט לחצי דלדל. כולי הייתי עם דם, כנראה שהערבים חשבו שמתתי, פגעו בו והוא נפל עליי, וכך אני ניצלתי. ואחד מבחורי הישיבה שהיה בביתנו, אני זוכר אותו, היינו ביחסים אחר כך, חיים קוסטנוביץ', קרא חולצתו ועטף אותי. זהו, זה הפרק הזה שנגמר. אחר כך שהובלנו לאיזה מקום, כנראה משרד הבריאות, כך נאמר לי אחר כך, וישבנו שם שעות. ואחר מכן איפה גרתם? בשנה הראשונה אמרת ש... כן, בחברון הייתה לנו משפחה. הסיפור הוא שאימי, אחותי שנפצעה קשה מאוד, נפחה את נשמתה בדרך לירושלים, אחותי הצעירה, והיא נקברה יחד עם בנו של סלונים בירושלים, בחלקת הקבר של קדושי חברון בהר הזיתים. אמי נפצעה קשה מאוד, היא קיבלה איזה 17 דקירות בגופה ובראשה, פתחו לה את הראש עם גרזן. דודתי, האחות אמי, הייתה אחות בהדסה בירושלים, והיא הגיעה נדמה לי שזה היה במיסיון הבריטי, שם איזה בית חולים או משהו בירושלים, שלשם הביאו את ההרוגים והניחו את ההרוגים, והיא באה לזהות את אמי, וכשהיא באה לשם היא הרגישה שעוד קיים דופק, אז היא התחילה לצעוק שהיא חיה, ואז גירשו אותה משם. ואז היא נגשה למחנה יהודה, לקחה 4 סבלים יהודים, והם חטפו את אמי והביאו אותה להדסה. והיא שכבה שם למעלה משנה.